טוב, השבת נקרא בעזרת השם, וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום אשר לא עלה עליה עול. לאמור לאמור, למה התורה פותחת פעמיים במילה לאמור? וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור. למה לאמור פעמיים? לא מספיק פעם אחת? אומר רבן איש חי, יש מצוות שהאדם עושה אותן מחמת ההנאה שלו במצווה. מצוות סעודות שבת, עונג שבת, זה כולם מקיימים למהדרין מן המהדרין, לא? חייב אדם לאכול בשר במועד ולשתות יין. עושים לך שיעור חזוני של חומרה, אין בעיה. עוד יין, שלא יהיה ספק לצאת ידי חובת המצווה. מצוות שיש לך הנאה, מצוות שיש לך עונג, מצוות שאתה מבין אותם, קל לך לקיים אותם. למה? יש מתן שכרה בצדה. אתה עושה כיבוד הורים. גם אם אתה לא מרוויח בזה משהו בפועל הכיס, גם אם אתה לא מרוויח משהו בגוף, אבל יש לך הנאה שאתה מכבד את האבא. אבל יש מצוות שגם קשה לקיים אותן וגם קשה להבין אותן. זאת חוקת התורה ויקחו אליך פרה אדומה. הפרה צריך שתהיה אדומה, תמימה, שאין בה מום, שלא עלה עליה עול. ואם הפרה תהיה שחורה, מה זה משנה? אדום או שחור? שחור זה אדום של הקה, לא? כן, שחור זה אדום של הקה. לא, אבל יש עניין. יש לך מצוות שילוח הקן. עכשיו זה הזמן של הכינון של היונים. שלח תשלח את האם ואת הבנים, תיקח לך. איזה צער אדם בא לעשות את זה. הוא מרגיש את עצמו ככה, צדיק יותר מדי. איך אפשר לעשות דבר כזה? יש מצוות שאתה מבין ושאתה נהנה מהם. יש מצוות שאתה לא מבין למה צריך, ויש לך גם קושיות על המצווה. כשאתה בא לעשות מצוות שילוח הקן, אתה מרגיש איזה מרירות, איזה צביטה בלב. איך אפשר לעשות דבר כזה? אומר הבן איש חי, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור. לא רק מצוות שאתה נהנה מהם, לא רק מצוות שיש לך מתן שכרה בצדה, אתה מקיים אותם בשמחה ובטוב לבב, אלא גם מצוות שהן בגדר חוק אשר ציווה אדוני לאמור. תיקחו את המילה לאמור, תחלקו אותה לשתיים. מה זה לאמור? לומר. תדע לך, גם מצוות שהן בגדר חוק, גם מצוות שאתה לא מבין אותם, הם לא מראים, אתה לא עושה אותם בגלל שאתה נהנה, ופה שאתה לא נהנה אתה לא עושה. לא מר. ברגע שאתה יודע שאתה עושה רצון הקדוש ברוך הוא, אז מה זה משנה אם אני נהנה מהמצווה או לא נהנה? אבא ציווה אותך לעשות דבר כזה וכזה. את ההנאה תשאיר לעולם הבא. אם אתה מקיים מצווה שאתה נהנה, בין אם אתה מקיים מצווה שאתה לא נהנה או שאתה לא מבין, תדע לך, גם אם המצווה היא בגדר חוק, שאין לה הסבר, שאין לה הבנה, אשר ציווה השם למור, המצוות הן לא מר, הן לא מרים, המצוות הן מתוקות. ברגע שאתה יודע שאתה עושה את הרצון של הקדוש ברוך הוא, הכל נהפך להיות מתוק והכל נהפך להיות טוב. ככה ראינו אצל אברהם אבינו, שמצווה אותו הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, ולך לך אל ארץ המוריה, לך תיקח את הבן לעקדה. במילים אחרות, תיקח את הבן ותשחט אותו. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו מתי, אולי בעוד שנה, אולי בעוד שבוע, אולי מחר, הוא גם לא אמר לו להשכים בבוקר. אבל מה אנחנו קוראים כל בוקר בתפילה? וישכם אברהם בבוקר, זריזים מקדימים למצוות. לאיזה מצווה? לקחת את הבן לשחיטה? זה מצווה? כן, הקדוש ברוך הוא ציווה אותי. אומר המדרש, הוא בשעה שלקח אברהם אבינו את יצחק לעקדה, היה נדמה בעיניו כמו אבא שמוביל את הבן שלו לחופה. היה מרגיש שהוא לוקח אותו עכשיו לחופה, עם החצוצרות ועם השירים ועם ההתרגשות הגדולה. אברהם לוקח אותו ומעלה אותו על המזבח, כאילו בשעה הזו הוא צריך להגיד לכלה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, באותו דבר. למה? כי אם הקדוש ברוך הוא ציווה, אז זה רצון השם. זה לא משנה אם אני נהנה או לא נהנה, אם אני מבין או לא מבין. לכן אנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, אשר בחרת באברהם והוצאתו מאור כסדים ושמת שמו אברהם, איך ההמשך? ומצאת את לבבו נאמן. במה בחר הקדוש ברוך הוא באברהם? לא בהכנסת אורחים שהיה לו,
לא בזה שהלך פרסם את שמו התברך בכל העולם, ומצאת את לבבו נאמן, נאמן עושה גם דברים שלא נוח לו. אדם שנאמן לחברו גם בשעה שהוא אין לו כסף להביא לו אם הוא ביקש, הוא הולך ומגייס ומתבזה בשביל החבר שלו. למה? אני נקרא חבר נאמן. קדוש ברוך הוא בחר באברהם אבינו, מצאת את לבבו נאמן לפניך. אתה לוקח את הבן לעקדה באותה מידה שאתה לוקח את הבן לחופה. איפה יש אדם כזה? בחר בו הקדוש ברוך הוא באברהם אבינו. מצוות שאתה מבין, מצוות שאתה לא מבין, צריכים להיות בעיניך באותה מתיקות, באותה שמחה, באותה רמה. וממשיך הבן איש חי וכותב, הוא מעשה בחסיד אחד שהיה מואס מאוד כל דבר מר. אנשים לא אוהבים דברים מרים, אבל יש מר שאדם יכול להסתדר איתו. הוא כנראה היה סולד מהדברים המרים לגמרי, לא יכל בכלל להכניס לפה שלו דבר מר. והזדמן פעם אחת שישקעו הרופא איזה תרופה מרה והתעלף מחמת המרירות. היה צריך לקבל איזה תרופה, אז נתן לו תרופה מרה. הגוף שלו היה איסטניס, היה אדם שלא יכל לסבול את המרירות הזאת. לקח את התרופה, התעלף במקום. ואמרו לו, מאחר שטבעך לקוץ הרבה בדבר שאין אתה סובלו, איך אתה אוכל כזית מרור בליל פסח? הוא לא, כנראה לא היה ספרדי, היה אוכל מרור שלנו, שאם זה היה שעבוד במצרים, אז המצב היה טוב, לא? היום אתה בא לכל אולם, מביאים לך דג, מתחת לזה גם כן איזה מרור. כנראה הוא היה מאחינו האשכנזים, שהמרור שלהם, איך המרור שלהם? אחרי, אם אתה מריח אותו, כבר יש לך כפרת עוונות. אם אתה אוכל אותו, ויש מאחינו האשכנזים שמחמירים, לבלוע את כל הכזית בבת אחת. לבלוע את הכל בבת אחת. אמרו לו, אתה תרופה מרה, כמה טיפות קיבלת מהרופא, התעלפת. מה תעשה בליל הסדר עם הכזית חרן שאתה צריך לאכול? שימו לב איזה תשובה ענה להם. והשיב להם אותו חסיד, האמינו לי שאיני קץ כלל באכילת המרור בליל פסח, וערבה עליי אכילתו עד שנדמה בעיניי כאילו אני אוכל מתוק. לא רק שזה לא מר לי, מה? אני מרגיש שאני אוכל דבר טוב, מפני שחביבה עליי מצוות השם יתברך מאוד, ובפרט מצווה כזו שהיא מתקיימת פעם אחת בשנה. אז אני אוכל מרור והגרון שורף, ואני מכוון כמו במן לטעם של על האש. מצוין? אני יודע שאני עושה את הרצון של הקדוש ברוך הוא, נכון זה מר, נכון זה קשה, אבל השמחה שלי במצווה מאפילה לי על מה? מאפילה לי על המרירות, מאפילה לי על העייפות, מאפילה לי על הצער שיש לי. תראו, איך אדם באמת יכול לשמוח במצווה? אשר ציווה השם למור, תדע לך, שום מצווה היא לא מרה. אבל יש מצוות שאתה קשה לך לקיים אותן, יש מצוות שקשה לך לעשות אותן. איך אתה יכול להרגיש באמת מתיקות וערבות בכל מצווה ומצווה, ולא רק במצווה שבאה לך מזמן לזמן, כמו מצוות סוכה או אתרוג ולולה. במצוות שהאדם דש בעקביו יום יום, ההרגל מה עושה? שוחק. איך אתה יכול כל פעם לשמוח במצווה? איך אתה יכול כל פעם להתלהב במצווה? אז תראו, יש בגמרא, מסכת ברכות דף ח', הגמרא כותבת, גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים. אדם שנהנה מיגיע כפיו הוא גדול יותר מירא שמיים. מה הכוונה? אומרת הגמרא, על אדם שהוא נהנה מיגיע כפיו, מה נאמר עליו? יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. אשריך, איפה אשריך? בעולם הזה. וטוב לך? בעולם הבא. אבל לגבי ירא שמיים, איך כתוב שמה? אשרי איש ירא את השם. לא כתוב אשריך וטוב לך. אשרי איש ירא את השם, רק אשריך. מכאן אומרת הגמרא, גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר ממה? יותר מאדם מירא שמיים. במיד כל המפרשים שואלים, איך אתה יכול להגיד שאדם שהוא עובד לפרנסתו, מעלתו גדולה מאדם שירא שמיים? הרי הגמרא במסכת ברכות דף למד ג', הגמרא כותבת, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא אוצר של יראת שמיים, שנאמר ויראת אדוני היא אוצרו. האוצר של הקדוש ברוך הוא מהו? זה יראת שמיים. איך אתה אומר גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים?
אז תראו, יש לנו עוד מקום בשס, יש לנו עוד מקום בשס, אז זה בסדר, זה לא מצווה, זה עונש. בזעת הפך תאכל לחם זה לא מצווה, זה עונש. זה הכללה שהאדם מתקלל בו. אז איך זה נהיה גדול יותר מאדם שהוא יראה שמיים? אז תראו, יש לנו עוד מקום בשס, עוד מקום בשס יש לנו, נסביר, יש לנו עוד מקום בשס שכתוב לנו את המשפט הזה, אשריך וטוב לך. ואז נבין מה זה גדול הנהנה מיגיע כפה. איפה? במשנה במסכת אבות, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תשען וחיי צער תחיה, ואם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, וטוב לך איפה? בעולם הבא. אני שואל אתכם, אשריך בעולם הזה, אדם שאין לו כסף לקנות אוכל, והוא אוכל פת במלח, ושותה מים במסורה, ויושן על הארץ, וחי חיי צער, אשריו בעולם הזה? אשריך זה מלשון עושר. אדם כזה יש לו עושר בעולם הזה? אין לו עושר, הוא סובל. הוא רוצה לקנות מיטה, הוא רוצה לקנות מעדנים לאכול, הוא רוצה לקנות בשר, אין לו כסף. אם אתה עושה כן, אם אתה אוכל פת במלח, ומים במסורה, ויושן על הרצפה, אז, ואתה חי בצער, אשריך וטוב לך. יש לך עושר בעולם הזה, וטוב לך איפה? לעולם הבא. לא נכון לכאורה. אשריך וטוב לך לעולם הבא. יהיה לי עושר בעולם הבא, לא בעולם הזה. יהיה לי עושר בעולם הבא, למה? כי בעולם הזה התייסרתי, בעולם הזה לא נהניתי, יהיה לי עושר בעולם הבא. אבל המשנה לא כותבת לנו ככה. המשנה כותבת אשריך וטוב לך. מה זה אשריך? מלשון האדם מאושר. איפה אשריך? בעולם הזה. אדם שיושן על המזרון ברצפה בגלל שאין לו כסף לקנות מיטה, אשריו בעולם הזה, יש לו עושר? אשריו בעולם הבא, יהיה לו שכר בעולם הבא שהוא לא נהנה בעולם הזה. מה זה אשריך בעולם הזה וטוב לך? אז בואו נראה. טוב, אז בואו נראה, בואו נסביר. בואו נראה. תראו, כל דבר בעולם, ההתחלה שלו היא התחלה קשה. איך כתוב? כל ההתחלות קשות. אדם מתחיל לעבוד במקום עבודה, פתאום הוא אומר, אני מרגיש כמו במצרים. אומר לי, תהיה בשבע בעבודה עד חמש, לא נותן לי הפסקה, בקושי ככה דברים מינימליים. גם כשמסתיים את העבודה באמצע, חילקתי מה שהייתי צריך, יש לי כמה דקות מנוחה, מתקשר אליי, תלך לפות. רודה בי בפרך. אתה רוצה לעזוב? אין לי לאיפה ללכת. טוב, הוא נשאר עוד יום, עוד יומיים, עוד שבוע, עוד חודשיים. אתה לא שומע ממנו כבר את התלונות האלה. למה? ברגע שהאדם מתרגל, מה נהיה? בסדר, ישלים עם המצב, ההתחלות קשות, אבל ההמשך מה? מתרגלים. לפעמים אדם עובר עובר דירה, לקח משכנתה ועושה, שמע, איזה שכן יש לי מלמעלה, כפרת עוונות, כבר היה עדיף לי לגור בדירה קטנה עם שכנים טובים, וחבל שעברתי, וחבל ששילמתי, וחבל. עובר שלושה, ארבעה אנשים, הוא מתרגל כבר לשכן, מה נהיה? בסדר. תבוא לו קנה עכשיו, יוסיף לו עוד 100,000 שקל, הוא יפנה את הדירה או לא יפנה? לא יפנה, למה? יתרגל לבית כנסת, יתרגל לאנשים, יתרגל לבניין. ההתחלה היא קשה, אבל ההמשך מה? ההמשך כבר נעשה טבע, השגרה, ההרגל נעשה טבע. אותו דבר גם כן, לעניין של קיום מצוות, אותו דבר. אדם שלא שומר תורה ומצוות, כשהוא מתחיל לשמור תורה ומצוות, מה הוא מרגיש? הוא מרגיש עליו עול גדול. זה אסור בשבת, וזה אסור, וזה אסור. לא יודע איך אתם מסתדרים, לא? קשה לו. אבל אחרי שהאדם צולל בתוך המצוות, אחרי שהאדם מקיים את המצוות כל יום ויום, אם הוא יחסיר משהו מהמצוות, מה ירגיש? חסר. ירגיש משהו חסר. תראה, יש אנשים לא מתפללים. אבא נפטר, באים בשבעה לדרוש, לדבר, מתחילים לדבר על המעלה של הקדיש, והוא מקבל על עצמו לבוא שנה להתפלל. רק הוא שואל, תגיד לי כמה זמן השחרית הזה, הוא לא יודע כמה זמן. שעה, כל יום שעה להיות בבית כנסת, ועוד שעה בפקקים, שעתיים, אני צריך לא לישון כבר, לא? אז בהתחלה הוא בא ורואה תפילה כזאת ארוכה, ומראים לו איפה להגיד קדיש, והוא ככה, אתה יודע, אומר, ירושה, ירושה יש, אבל למה אבא נפטר? כל יום אני צריך לבוא, להתפלל, קשה לי. עובר שלושה, ארבעה חודשים, מה נהיה?
הוא מרגיש טוב, שנגמר השנה, הוא בא לרב, אומר לו, הרב, אם אני רוצה להמשיך להגיד קדיש עוד, אני יכול או לא יכול? אבל אתה סבלת לפני שנה מהקדישים, לא? פתאום מה זה נהפך להיות? נהפך להיות דבר טוב. אדם רגיל להתפלל בנץ. אדם רגיל להתפלל בנץ. יום אחד הוא קם מאוחר. במקום לקום בארבע וחצי, הוא קם בשעה שש, מאוחר מאוד. איך הוא מרגיש אותו היום? נגמר לו היום. לא קמת בשמונה, לא קמת בעשר, קמת במקום בארבע וחצי בשש. אדרבה, ישנת עוד שעה וחצי, זה טוב. מה מרגיש הבן אדם? כל היום שלי השתבש, לא יודע מה יהיה בהמשך. נגמר היום, אבל עוד לא התחיל. יש אנשים קמים לך רק כמה שעות אחרי זה, שכן דרך בני מלכים לעמוד בשלוש שעות. נו, אלא מה? שימו לב, האדם קשה לו לקום בנץ. אבל ברגע שהאדם יודע מה מעלה בנץ, ויודע איזה כיף להתפלל בנץ, אם יום אחד הוא לא קם בנץ, הוא כבר מרגיש חיסרון. אם אתה קם בנץ זה קשה לך, אתה יושן פחות, מוטב לי להצטער לישון פחות, וליהנות מהתפילה בנץ. ככה זה בפועל, נכון? מוטב לו לקום בנץ, ולישון פחות, אבל הוא יודע, התפילה בנץ זה מסדר לו את היום. ככה אדם תגיד לו לבוא לשיעורי תורה, מי שלא רגיל בדברים האלה. בהתחלה הוא בא, כל רגע תראה אותו מסתכל על השעון. מתי נגיע כבר לרבי חנניה, לא? למה לא אומרים רבי חנניה בתחילת השיעור? למה בסוף השיעור? אחרי זה, אם הוא מתרגל ללמוד תורה, הנפש שלו מתמלאת, הנשמה שלו מתמלאת. אחרי זה, אם יום אחד הוא לא בא לשיעור, הוא מרגיש חיסרון. יש אנשים פותחים את הבוקר שלהם בשעה תורה. יום אחד המגיד שיעור לא הגיע, יום אחד הוא פספס. מה מרגיש אותו היום? מרגיש חיסרון. יוצא שברגע שהאדם יודע מה הערך של התורה, מה הערך של המצווה, גם אם יש לו הפרעות חיצוניות, האושר של המצווה והאושר של התורה, מה נותן לו? נותן לו שמחה עד שהוא לא מרגיש את הצער מסביב. קמת מוקדם אבל התפללת בנץ. בסדר, אז אני אשן אחרי זה ביום, אני לא מרגיש צער. ישבת בשיעור תורה במקום ללכת לישון, אני נהנה יותר בשיעור תורה מהשינה. יש לי צער של העייפות, אבל השמחה שלי של התורה, זה מכסה לי על הצער שיש לי בחוץ. אם ככה, אנחנו מבינים מה שהמשנה במסכת אבות כותבת לנו. כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן וחיי צער תחיה, ואם אתה עושה כן, מה הכוונה? אז יסבירו ככה. כך היא דרכה של תורה, שימו לב. מי שמתחיל את הדרך בתורה, בהתחלה, ההתחלות הן קשות. פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן. אם יש לו כל מיני הפרעות חיצוניות, אז מסכן האדם הזה, למה? כי חיי צער תחיה. שמע, מאז שחזרתי בתשובה רק אני סובל, לא? הרבה כאלה רק חוזרים בתשובה, הוא בטוח שכל השערים ייפתחו לפניו. שמע, זה לא הולך לי פה, וזה רימה אותי, וזה עקץ אותי. בדיוק כשהתחלתי לחזור בתשובה, תדע לך, בהתחלה כל ההתחלות קשות. חיי צער תחיה. אבל ואם אתה עושה כן, מה זה אם אתה עושה כן? אם אתה רגיל בזה כבר, אז אשריך וטוב לך. איפה אשריך? בעולם הזה, למה? כי אתה יודע, גם אם אתה אוכל פת במלח, גם אם אתה שותה מים במסורה, גם אם אתה יושן על הארץ, עצם זה שאתה לומד תורה, עצם זה שאתה מקיים מצוות, אין אדם מאושר ממך יותר. איפה? בעולם הזה או בעולם הבא? בעולם הזה, אז אשריך בעולם הזה, יש לך עושר גדול בעולם הזה. ברגע שאתה מתרגל ללימוד התורה, לקביעת עתים לתורה, אבל אין לי כסף, אבל אין לי לחם לאכול, יש לי רק לחם צר ומים לחץ, זה לא משנה. לכן תראו את כל גדולי ישראל, באיזה בתים גרו, באיזה בתים גרו, דירות של חדר, דירות של שני חדרים, אפילו אם יגישו בקשה למוזיאון, המוזיאון יתחיל לקבל את הבית הזה. איזה מיטות, איזה דברים בבית, לפני 60-70 שנה, מיטות של סוכנות. יש בעיה שמישהו ייתן לו איזה צ'ק או שיקנה לרב דירה חדשה, אבל זה לא מעניין אותו. אבל איך אתה חי בבית כזה, אתה לא סובל? אדם שלומד כל יום 7 דפי גמרא, ו7 דפי בבלי, ו7 דפים ירושלמי, ו7 דפים זוהר, ו7 דפים נביא, הוא לא מעניין אותו מהמיטה, הוא לא מעניין אותו הבית, זה לא משנה, זה הכל תפל. אשריך בעולם הזה, אין אדם מאושר יותר ממני בעולם הזה. אז,
אני חי בדחקות, אומר לך אותו אדם, אני מקבל מזכורת של אברך 1,500, 1,600 שקל, כל יום מעלים לך את המחירים מכל כיוון אחר, קשה, אני חי חיי צער, אבל עצם זה שאני יודע שאני שקוע בתורה, עצם זה שאני יודע שאני מקיים מצוות, אשריך בעולם הזה וטוב לך איפה? וטוב לך בעולם הבא. הלל הזקן הגיע לבית כנסת כדי ללמוד תורה. סגור, אומרים לו אדוני, יש כסף תיכנס, אין כסף אל תיכנס. מה עושה הלל הזקן? סגור, באתי, אנוס, איך כתוב? רחמנא פטרי, באתי, היה סגור, חוזר לבית. הלל הזקן מסתכל, אולי אני יכול לשמוע מבחוץ, אולי מהדלת, אולי מהחלון, ראה הוא לא שומע. מה עושה הלל הזקן, איפה עולה? עולה לך לערובה, שם את האוזן שלו. אני בטוח שמזג האוויר באותו הזמן לא היה 25 מעלות. מזג האוויר באותו הזמן מה היה? היה מינוס. שמה אתה עולה לגג? סכנה, אתה זקן, אתה יכול להתחלק, אתה יכול להתקרר. צינים פחים בדרך עיקש, שומר נפשו עם רחק מהם, כמו שכותבת הגמרא בכמה מקומות. אבל הלל הזקן עלה, שם את האוזן שלו על הערובה כדי לשמוע דקה דברי תורה, שתי דקות דברי תורה. אבל הלל הזקן מחמת התשוקה שלו לתורה, מחמת האהבה שלו לתורה. איך אומר שלמה המלך בשיר השירים? מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה ונרות לא ישטפוה. אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, עוז יבוזו לו. בבוקר מגיע שמעיה, אומר לו לאבטליון, תראה, דמות אדם בערובה. עולים רואים את הלל הזקן למעלה, שלוש עמות של שלג עליו. אומרת הגמרא, שחו, פרקו ורחצו, הדליקו לו מדורה ביום שבת, ואמרו, כדאי הוא זה לחלל עליו את השבת. מה זה כדאי הוא זה לחלל עליו את השבת? תמיד פיקוח נפש דוחה שבת. הייתי אומר שהלל הזקן הוא פשע. למה הוא פשע? אתה רואה מזג אוויר בחוץ של אפס מעלות. שמה אתה עולה לגג? סכנת נפשות. אבל הלל הזקן אמר, נכון, זה סכנת נפשות, אבל אני אשמע רק דקה. לא יותר מזה. דקה זה לא סכנת נפשות. אבל מחמת הדבקות שלו בתורה והתשוקה שלו לתורה, הוא לא הרגיש את הצער שיש בחוץ. היה אשריך וטוב לך, אשריו בעולם הזה. הוא שומע דברי תורה ומבחוץ נערם עליו השלג, הוא לא מרגיש בכלל בשלג. למה? ברגע שאתה מרגיש את האושר של התורה, ברגע שאתה מרגיש את השמחה במצווה, גם אם יש לך צער ממקום אחר, אתה לא מרגיש שום דבר. עכשיו נבין מה הפירוש, כך היא דרכה של תורה. עכשיו נבין, סליחה, מה הפירוש, גדול הנהנה מיגיע כפיו, יותר ממה? יותר מהאדם ש... ירא שמיים, מה הכוונה? מה הכוונה? אומרים המפרשים ככה, גדול הנהנה מיגיע כפיו, יש אדם שמתייגע כדי לקיים מצווה. מגיע בר מצווה של הבן שלו. הוא לא הולך קודם כל לסגור אולם ולהביא צלם ורחפת ומגנטים, דבר ראשון. דבר ראשון, לאיפה הולך? הולך לסופר לקנות לו תפילין. יש תפילין טובות, יש ריבוע רגל, יש רצועות עבודת יד, סופר ירא שמיים יותר, סופר עוד יותר ירא שמיים. זהו, הולך בודק, הוא מתייגע בשביל המצווה. גדול הנהנה מיגיע כפיו, מה זה מיגיע כפיו? אדם שמתייגע בשביל המצווה. יש עושים לך היום אירועים 100, 120 אלף שקל, 150, בר מצווה, לא חתונה. הוא מגיע לתפילין, הוא קונה לך במבצע. יש אצלנו בפסגת זאב אחד, היה מוכר. תפילין כולל כיס וטלית ועניבה וגם שם. 999 שקל. זה תפילין טובות, חד פעמי אבל. אתה יכול להניח את זה רק בבר מצווה, אחרי זה מתפרק לך. שאלתי אותו, תגיד לי, יש מישהו קונה את זה בכלל? בשביל מה אתה מוכר דברים כאלה? אומר לי, בלי עין הרע. זה המוצר שהכי הולך לי. ברוך השם, לא, עכשיו כבר לא מוכר. אבל אנשים באים לקנות. אומר לך, אם לא, פה יקנו במחנה יהודה. מה זה משנה? לפחות שפה יקנו. הפסיק למכור. אבל מה אתה רואה? 150 אלף שקל לשים על בר מצווה, זה פשוט, לא? ובר מצווה בכותל, ועלייה לתורה, ושבת חתן, כן. מגיע על התפילין, מה? מגיע על התפילין, פתאום אתה רואה 999 במבצע. תקנה תפילין טובות, גדול הנהנה מיגיע כפיו, אדם שמתייגע בשביל המצווה. אדם שמתייגע, שמוציא כסף, מגיע חג סוכות, יש ארבעת המינים שצריך לקנות, הוא לא מחכה לבוא לפה חצי שעה לפני הצפירה, ואז הוא קונה את כל הסט, לא ולילדים שלו בעשרה שקלים, לא? הולך, קונה את רוג, קונה לולב, מתייגע בשביל המצווה. תגידו לי,
אדם שקנה תפילין לבן שלו מהודרות ב-3,000-4,000 שקל, עם סופר ירא שמיים, אני לא מדבר על הגובה של המחיר, אני מדבר על הסופר ירא שמיים, הוא הוציא גם כסף על זה. הוא נהנה או סובל? נהנה. גדול הנהנה מיגיע כפיו, מי שמתייגע בשביל המצווה, אשריך וטוב לך. אשריך איפה? בעולם הזה, גם שיש לו פה הוצאה כספית, אבל יש לו עושר. למה יש לו עושר? כי הוא יודע שהוא נותן לילד שלו את התפילין הכי טובות, וזה הבר מצווה. אדם קונה מזוזות 200, 300 שקל, 400, מזוזות טובות. הוא מוציא, יש לו 6-7 חדרים או פתחים, הוא מוציא עכשיו עוד הוצאה. אין בעיה, למזוזות אני נותן בשמחה, אני גם נהנה פה לתת את הכסף. למה? כי אני יודע שהמזוזה זה העיקר. לא כמו אחד קנה, לא עכשיו, בזמנו, קנה וילה 4,300,000. אז הוא הזמין אותי לחנוכת הבית, אמר לי, אם אתה יכול להביא לי גם מזוזות. כמה מזוזות אתה רוצה? הוא אומר, אני לא זוכר כמה פתחים יש, אני צריך לספור. טוב, בקיצור, ספר, לא זוכר אם 12, 13, 14. טוב, נביא לך. אבל שימו לב מה הוא אומר לי בסוף. אם אפשר שכל מזוזה לא תעבור את ה-100 שקל. אבל בית קנית ב-4,300,000. וילה, עכשיו אין במחיר הזה, כן? וילה קנית 4,300,000, מזוזות עד 100 שקל, אולי אפשר לדון אותו לקו זכות, כבר לא נשאר לו כסף, לא? אבל לא נשאר לך כסף, מראש היית צריך להכין כסף לפני שאתה מחליף סוגים של שיש למזוזות, זה העיקר. אדם כזה, אתה אומר לו, אין מזוזות ב-100 שקל, יש ב-150. טוב, נו, שיהיה ב-150. אדם כזה, גדול הנהנה מיגיע כפיו, יותר מירא שמיים. מה זה יותר מירא שמיים? מאדם שעושה את המצווה מחמת יראה. הוא לא עושה את זה מחמת אהבה לקדוש ברוך הוא, הוא עושה את זה מחמת מה? מחמת אהבה. יש לו כאב שהוא מוציא כסף או אין לו כאב? יש לו כאב, זה הפירוש. גדול הנהנה מיגיע כפיו, מי שנהנה מיגיע כפיו, שמתייגע בשביל המצווה, עליו מה נאמר? אשריך וטוב לך. אשריך איפה? בעולם הזה, למה? יש לו עושר לשלם בשביל מצווה. וטוב לך, איפה וטוב לך? בעולם הבא, יותר מירא שמיים. מה זה יותר מירא שמיים? מאדם שעושה את המצווה מחמת יראה. אל תשים מזוזות, תשים רק בית, בלאו הכי לא רואים, לא? שמה אתה שם מזוזה? תעשה בית, או אל תשים בכלל. לא נעים לא לשים בכלל. משהו צריך לשים, אז תביא את הפשוט. אדם כזה שהוא עושה את המצווה, לא מחמת יראת שמיים התאורה שלו, מחמת יראה מהשמיים, הוא מפחד לא לעשות את המצווה, לכן הוא קונה את הכי פשוט. עליו לא נאמר אשריך וטוב לך. את השכר של המצווה הוא יקבל בעולם הבא, אבל פה בעולם הזה הוא מאושר או לא מאושר? הוא סובל, גדול הנהנה מיגיע כפיו, יותר מירא שמיים. עכשיו תראו, אומרים המפרשים, אם האדם עושה את המצוות מאהבה או מיראה, יש לו גם בזה השלכה על הפרנסה שלו. אם אתה מקיים את המצוות בשמחה, יש השלכה על הפרנסה. אם אתה מקיים את המצוות מתוך אהבה, מתוך אהבה יש השלכות, מתוך יראה יש השלכות. מה הכוונה? שימו לב, יש בגמרא במסכת תענית דף ח', הגמרא כותבת, מן דייב חיה יאיב מזונה. מה פירוש המילים מן דייב חיה יאיב מזונה? מי שנותן חיים הוא צריך לתת מזונות. אבא חייב לפרנס את הילד שלו או לא חייב? למה חייב? הוא הביא אותו, אתה אבא שלו, אתה תפרנס אותו. אם אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, מי צריך לדאוג לנו לפרנסה? קדוש ברוך הוא. מן דייב חיה יאיב מזונה. תראו, יש בתוספות יום טוב במסכת ברכות, הוא שואל שאלה יפה מאוד. אדם עולה לתורה, איזה ברכות הוא מברך לפני שהוא עולה לתורה? ברכו את המונאי המבורך, אדנות, נכון? ברכו את המונאי, זה אדנות. הרי זה ברוך אתה השם, גם כן אדנות. שבחר בנו מכל העמים, ברוך אתה השם, עוד פעם אדנות נותן התורה, בלשון של אדנות. אדם אוכל עכשיו סעודה, 10 אנשים. צריך לעשות זימון, נכון? איך עושים זימון ב10? נברך. אלוקנו שאכלנו משלו. איזה שם? לא שם אדנות, איזה שם? אלוקים. מה זה אלוקים? דין או רחמים? דין. למה שאתה אוכל אוכל, אתה עושה זימון, אתה אומר נברך אלוקנו? ולמה שאתה עולה לתורה, אתה אומר ברכו את המונאי בלשון של, של חסד ורחמים? למה? גם פה תעשה אבלן ונבריך למלכה אילה הקדישה. נברך
אדוננו שאכלנו משלו, למה נברך אלוקנו דין תקיף? אומר התוספות יום טוב, תירוץ נפלא מאוד. התורה, הקדוש ברוך הוא, היה חייב להביא לנו את התורה או לא חייב? חייב להביא לנו? למה חייב? חיזר אצל כל האומות, עשה לנו חסד, הביא לעם ישראל. ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו והבדילנו מן התועים, עשה לנו חסד. אם הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה ועשה לנו חסד, אז מה אתה אומר? כשאתה עולה לתורה, מה אתה מברך? חסד, ברכו את אמוני, חסד, ברוך אתה אמוני, אשר בחר בנו מכל העמים, ברוך אתה אמוני, נותן התורה, חסד. אבל אוכל הקדוש ברוך הוא חייב לתת לנו על פי דין או לא חייב לתת לנו? חייב, למה? מן דיעיב חיה, יעיב מזונה, לכן אתה אומר נברך אלוקנו בשם דין, הקדוש ברוך הוא חייב לתת לנו אוכל. עכשיו שימו לב, תראו איזה יופי. אנחנו חייבים לקיים מצוות, והקדוש ברוך הוא מה חייב לעשות לנו? להביא אוכל, נכון? חובה מול חובה. אתה חייב לעשות מצוות, קדוש ברוך הוא חייב להביא לך אוכל. אם אתה עושה את המצוות שאתה חייב מתוך שמחה, באהבה, לא מדקדק על האגורה, קונה, לארג', אתה מקיים את מה שאתה חייב מתוך רוחב, מתוך רחבות הדעת, מתוך שמחה, קדוש ברוך הוא, מה שהוא חייב, מה הוא עושה? נותן לך מה שהוא חייב. את הלחם שהוא חייב לתת לך, איך הוא נותן לך את זה? לא רק לחם, מביא לך סטייקים, למה? אתה נתת, שחררת, אני גם משחרר בשבילך. אבל אם אתה מקיים את המצוות, מצוות אנשים מלומדה רק לצאת ידי חובה, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא לך פרנסה בצמצום, כך תוכל, העיקר שלא תמות, לא? מקסימום נביא לך אינפוזיה גם כן אם אתה רוצה. אני חייב להאכיל אותך, אתה חייב לקיים מצוות. אם אתה מקיים את המצוות בשמחה, אז גם הפרנסה שאני נותן לך בשמחה. אם אתה מקיים את המצוות במרירות, יאללה, בוא נגמור עם זה. בוא, איפה יש הכי קצר, הכי זריז, נגמור עם זה. הקדוש ברוך הוא, גם אני אתן לך אוכל. נגמור עם זה, יאללה, קח מה שיש, העיקר שלא תמות. רב, לגבי הפסוק, אומר מה, גם מסורת אשתה. הביאו לו עכשיו קולה. אני מבינה שאתה לא מסביר, לא, יכול לשתות קולה, אבל אם אתה רוצה להתקדש ולגדול בתורה, אתה חייב מה לעשות? לזכך את החומר שלך. כמה שאתה מזכך את החומר יותר, אין איסור לשתות קולה. אדם נהנה מקולה, ששתה, למה לא? אבל אתה רוצה מדרגות לעלות ולהתעלות, אז פת במלח תוכל. טוב, בכל אופן, אז הבנו, גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים, ואיך שהאדם מתנהג בפועל בקיום המצוות, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא נותן לו גם כן את הפרנסה שלו. זה שאומר לנו הבן איש חי, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני למור, תדע לך, למור זה אותיות לא מר, המצוות הן לא מרות, המצוות הן מתוקות, אם אתה יודע שאתה עושה את זה לשם שמיים, מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לך, אתה עושה אותם בשמחה, נותן לך הקדוש ברוך הוא גם פרנסה בשמחה. ככה ממשיכה התורה וכותבת, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם למור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, אשר אין במום, אשר לא עלה עליה עוד. מה זה אשר אין במום, אשר לא עלה עליה עוד? אומרים המפרשים, אדם כמה שלומד יותר, הוא מרגיש את עצמו חסר יותר, נכון? זה בדוק ומנוסה. כמה שאתה לומד יותר, אתה מדקדק יותר בהלכה, מדקדק יותר במצוות, כי אתה יודע יותר. כמה שאתה לומד פחות, אתה מרגיש שאתה אדם שלם, עושה מה שאתה יודע, זה הכל. תראו את גדולי ישראל, יושבים לומדים תורה בשעה 2 בלילה, בגיל 90, בגיל 100. אתה כבר למדתם את המסכת הזו 100 פעם, לא? אני אומר, תשמע, עדיין לא ברור לי. אבל כבר למדת השנה שעברה, עוד הפעם, הוא מרגיש חסר. השס מתחיל מאיזה דף? דף ב', למה דף ב'? אף פעם לא התחלת דף א'. אדם שלא לומד, הוא מרגיש שהוא, מה שהוא יודע, זה מה שהוא עושה. לפעמים אנשים מזמינים לבוא לכל מיני בתים, חנוכת בית, ברית יצחק, מסיבה וכו'. אז אומרים, תשמע, הכל כשר. שכנעים את הרב שלהם שיבוא. הרב, אצלי הכל כשר. יש לי כיור חלבי, כיור בשרי. ובתוכנית לא היה שתי כיורים. אני הוספתי עוד 20,000 שקל שיעשו לי כיור חלבי. נו, שתי כיורים, מי שיש לו שתי כיורים זה שתי העדים שאתה יכול לאכול בבית שלו. הוא לא יודע, הוא חושב, הכיורים זה העיקר. תגיד לי, הכלים שלך טבולים או לא טבולים? יש כאלה שלא יודעים מה זה אפילו, לא? טבולים? חדשים, מחדשים. התבלת או לא התבלת? לפעמים יש כאלה שלא יודעים.
יש כאלה שהוא אומר לך, לא ידעתי שגם חשבתי רק כוסות צריך להדביל. מה עם הירק כשאתה קונה גוש כתיף? אומר, לא צריך, קניתי תרים ממחנה יהודה, מה אתה רוצה? וכן על זה הדרך. הוא לא יודע את כל הדינים, אז הוא בעיניו, ברגע שיש כיור חלבי, כיור בשרי, מה הוא אומר לך? זה מספיק, הנה, זה פותר את הכל, מה אתה רוצה? וכן על זה הדרך. אדם הולך לסגור אירוע לילד שלו, לעצמו. אז יש אנשים תמימים שבאים לבעל האולם, שואלים אותו, תגיד לי, מה הבשר פה? אז הוא אומר לך, הבשר, איזה שאתה רוצה ניתן לך, אין בעיה. שמע, אני מדקדק רק שיהיה לי בשר מחפוץ, שיהיה לי עטרה, שיהיה לי בשר כזה. אין שום בעיה. מי אמר לך שהוא מביא לך את הבשר הזה? אה? מי אמר לך? הרי בעלי האולמות הם שואלים ותיקים. הם יודעים את כל העניינים. אתה אומר לו, יש משגיח פה? בטח, יש לנו שניים. אחד מתפלל ערבית, אחד מתפלל שחרית, לא? שני משגיחים. אולי אני אביא משגיח חיצוני שלי? לא, אין צורך. אנחנו משגיחים מהרבנות, כולם מכירים אותה. אתה בא, אין משגיח לפעמים במקום. או הוא אומר לך, משגיח עכשיו יצא, לא? משגיח עכשיו יצא. אף פעם אתה לא יכול לדעת אם מה שהוא הביא לך זה מה שהוא התחייב, או זה לא מה שהוא התחייב. אתה אומר לו, הירק גוש כתיף? לא נכנס אצלנו לא גוש כתיף. הכל, זה החוק. מאיפה אני יודע אם הוא מקיים את החוק הזה או לא? אז אם אני מביא משגיח כשרות משלי, והוא עומד עליהם תחת העץ, ויוכלו, אתה יכול לאכול. אבל אם בעל הבית אומר לך, תשמע, הכל כשר, אין לך מה לדאוג, בעל הבית הוא נוגע, לפי ההלכה מרן פוסק, נוגע מה הדין שלו, פסול העדות. אז אם הוא בא אומר לך הכל כשר, הוא נוגע. הוא לא מחזיק אותו כאדם מירי שמיים. גם אדם מירי שמיים שהוא נוגע, אני לא סומך עליו. למה אני לא סומך עליו? כי יש לו נגיעה, ברגע שיש לו פה נגיעה ממונית, אז הוא איבד את הכשרות שלו. אני יכול לקחת אותו עד במקום אחר אם הוא אדם מירי שמיים. אבל על העסק שלו, לבוא ולסמוך על העסק שלו, איך אני יכול לסמוך על העסק שלו? אדם עושה אירוע, בפרט באולמות מחוץ לירושלים, גם בירושלים. ירושלים גם לא הכל תלית שכולה תחילת, בפרט מחוץ לירושלים. כבר אתה משקיע 100, 150 אלף, 200 אלף. כבר אתה מביא רחפות וכל מיני שטיות ואבלים. חייב להביא גם כן משגיח שיגיד, שלא יהיה הקולר של 400-500 איש תלוי בצוואר שלך. 400-500 איש סומכים עליך. יש כאלה שלא אכפת להם, יש כאלה שאכפת להם, שואלים אותך כשר, הכל כשר למהדרין. מה עם בשולי גויים? הוא שם לך שלט בכניסה לחדר שלו. האירוע של משפחת פלוני בהכשר הרב מחפוד. מה בהכשר הרב מחפוד? הבשר בהכשר. אין שם בשולי גויים? מאיפה אתה? בעלי האולמות מתוחכמים, וכמה בעלי האולמות יודעים להרוויח, אין לנו בעיה שירוויחו. ירוויחו זה העבודה שלהם, מגיע להם להרוויח. אבל שלא ירוויחו על חשבון התמימות של הציבור. אז אנחנו לא מבינים בקשרות. יש אנשים שכן מבינים בקשרות. אתה מביא צלם, אתה יודע לצלם? אתה לא יודע. אתה מביא צלם כי זה המקצוע שלו. אתה מביא שף כי זה המקצוע שלו. אז תביא גם כן משגיח שזה המקצוע שלו. הוספת עוד 2,000 שקל. שלא יהיה קולר של 400-500 איש תלוי בצוואר שלך. ברגע שהאדם מתחיל ללמוד קשרות, ללמוד דברים, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול, מה זה בשולי גויים, מה זה לא בשולי גויים, אז הוא מרגיש שמה? מרגיש כמה הוא חסר. אבל לפני זה, הוא מרגיש הכל בסדר. באתי, אמרתי, הדגשתי לו שהבשר יהיה מחפוד ושיהיה ירק גוש כתיף. מי ברר את האורז ושאר כל הדברים? יש אנשים לא שומרים שבת. האבא נפטר. מקבלים על עצמם, השנה הזו נשמור שבת, להם נשמת האבא. מה זה מבחינתם לשמור שבת? לא לנסוע, לא לעשן, לא להדליק חשמל, לא להדליק טלוויזיה, כל הכבוד. כל אי הדלקה שעושים זה מצוין. זה נחת רוח לאבא שבשמיים ולאלו נשמת אבא שלהם. אבל הוא יכתוב בטלפון או לא יכתוב בטלפון? הוא יכתוב בטלפון. הוא יקרא נייר טואלט? הוא יקרא, למה? כי בעיניו שמירת שבת, מה זה שמירת שבת? לא להדליק, לא לנסוע, זה מה שאני עושה. ברגע שאדם מתחיל ללמוד הלכות שבת, מה הוא רואה? הררים התלויים בשערה, איך אומר החפץ חיים, מי שלא ילמד כל יום הלכות שבת, בטוח שיקשה. אשר אין במום, אשר לא עלה עליה עול. אם האדם מרגיש אני אין במום, אני יודע את כל הלכות שבת, אני יודע את כל הלכות בשר וחלב, אני יודע את כל הלכות טהרת המשפחה. איך אתה יודע את כל הלכות טהרת המשפחה? למדתי בהדרכה לחתונה, ברבנות, שעה, אני והקלה ביחד. תוך שעה אתה יכול ללמוד הכל ביחד, כל ההלכות של יורה דעה, של טהרת משפחה.
אשר אין במום, אם האדם מרגיש שאני אין במום, סימן שמה? אשר אין במום, איך הסיום של הפסוק? אשר לא עלה עליה עול, כי ברגע שעולה על הבן אדם עול של תורה ומצוות, מה מרגיש את עצמו? מרגיש את עצמו עם הרבה מומים, מרגיש את עצמו חסר מאוד. אבל אם הוא מרגיש את עצמו שלם, אשר אין במום, סימן שמה? לא עלה עליו עול. תתחיל ללמוד, ואז תגלה בעצם כמה אתה חסר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.